טוב חברים, אני אלך להראות לכם איזה פיצות טורפות יש לי. בועט כאן לשער, אני גר בנהריה, מונסאי כדורגל. גם עכשיו צריכים לדרג את הביטות שלי מ-1 עד 10, שימו לייק ותכתבו בתגובות עכשיו איזה קבוצה אתם הכי אוהבים. אני אוהב בארץ, בית"ר וחיפה, כאילו אני לא יודע על איזה שתיים משעמם לי בחיים. וחוץ לארץ אני אוהב ריאל. קיצר, עכשיו הולך לבעוט לשער ודרגו את הזאת שלי מ-1 עד 10. שימו לייק. קבלו. אתם רואים את החיבור שאני מצביע עליו? שם אני הולך לבעוט, אוקיי? לשם. קבלו. נודר, איזה גול. איזה גול. חברים, על זה חייב להיות פה סאב. חייב להיות פה סאב ענק. אני יכול לעשות עוד הרבה כאלה, אבל עד שאני אביא את הכדור, תאמינו לי. קיצר, היה פה גול מטורף. שמתי כרגע גול בחיבור, סרטון הבא. וביי, שימו לייק וסאב, חבר'ה, ביי.